מבחינת שחרות זה מושג שמתייחס לאות, למילה הכתובה, בדיו שחור על נייר לבן ולכוונות הלב, כמו סופר סתם שיושב וכותב מילים. ולפעמים יש טעות ואי אפשר למחוק, אבל אפשר לעשות תיקון. אני מציירת בעט כדורי שחור וכחול על גבי נייר לבן. הציור הראשון שנבחר לתערוכה נקרא פטל, רימון ולשון של זהורית. זה הציור היחיד בתערוכה שמשולב בו צבע אדום. והוא מתייחס בעצם לריטואל שהיה בעבר בימי בית המקדש, ששלחו סה עם, קשור לו על הצוואר, חוט אדום מצמר. החוט היה אמור יחד עם הסה לחזור חזרה מהמדבר, לבן וצח כשלג. הריטואל הזה בעצם קשור לקורבן ולנושא של בעצם כפרה. בהמשך, כל אחד ואחד מהציורים מתייחס לחגים נוספים בלוח השנה היהודי. כל הריטואלים שקשורים בין האדם לטבע שזורים כאן כחוט השני בכל התערוכה. השילוב של הטקסטים ביצירות הוא מתוך ארון הספרים היהודי, ביחד עם רישומי הפרחים, הפירות והצמחים, מציעים סידור מחדש של השפה ומבטאים רחשי לב, בקשה לרחמים, תיקון, סליחה וחסד. התחלת היא הרקיע בשמיים, היא בעצם ההתחלה של כל הדברים כולם, היא האור, היא ההפרדה בין מים למים, בין אדמה לשמיים. כמובן הציורים עוסקים במושג טלית שכולה תכלת, ובפירוק שלה, ובאפשרות שלה, ובחוסר אפשרות שלה. אז הסדרה הזאת של הציורי כחול ולבן שנמצאים על הקיר הגבוה, הם בעצם משלבים בין פרחי התורמוס של הפרחים האחרונים שאנחנו ראינו בשדה, וככה בעצם זה משתלב בין ציור התכלת, שמדבר על הפרדה בין מים למים, ובין קלה אילן ומי מילין, שזה בעצם התרמית, משהו שהוא כזה פייק לתכלת האמיתית. צמחי המור והלבונה שנמצאים בתערוכה הם בעצם מרכיב מאוד מאוד חשוב, כי הם אלמנט חי שמוגש על מגש נחושת, שגם הנחושת מגיעה ממחצב טבעי. אז למעשה אני מחזירה אותו, אני בניתי מנהר של מור ולבונה, נפגש בין שני צמחים, ובאופן סמלי זה מקשר בין הארצי לשמימי, בין פנים וחוץ, בין העבר להווה ובין רוח לחומר. כשחותכים, שבוצעים את הענף, יוצא ממנה בעצם לובן, איתו משתמשים לקטורת. בכל התערוכה יש המון המון שורשים, אז אני לא יודעת אם זה מקרי או לא מקרי, אבל זה בהחלט סמלי לכל התערוכה כולה. זה היה מין חלום שלי להביא צמחים מהמדבר, מים המוות, מהמקום הכי נמוך בעולם, אל המקום האהוב עליי בעולם, שהיא תל אביב, ואל הים. וזה איזשהו ככה סגירת מעגל, גם של לוח השנה, וגם של המון דברים סמליים, אישיים, שקרו בפרק זמן הקצר הזה שעבדתי על התערוכה.